שלום, שמי אלעד דיין, אני הבעלים של כלכלה נבונה סוכנות לביטוח. בואו נדבר קצת על האג'נדה שלנו, האני מאמין של הסוכנות ביטוח. החלק החשוב ביותר מבחינתי הוא השירות ללקוח. ריכוז כלל המוצרים מאיסוף המידע הראשוני וכלה באיסוף המידע מול כל חברות הביטוח עד לריכוז במקום אחד, בסוכן אחד, בסוכנות אחת. היה לי בעבר כל מיני ביטוחים, כל מיני מקומות והיה לי בלגן שלם. ואלעד בא ופשוט סידר לי, לקח מכל המקומות, איחד לי הכל, בכל היום הכל מסודר ומתוקתק כמו שצריך. כל מה שעזרה ביטוחית, כל מה שנוגע לקרנות השתלמות, קרנות פנסיה, כל הדברים שאני לא מבין ולא בגלל שאני חדש בזה, הוא הכתובת. אלעד, מה קורה, מה העניינים? תסביר לי איך זה עובד, איך זה עובד, מה זה עושים. האג'נדה שלנו היא לתת שירות בראש ובראשונה ללקוחות וכמובן מענה ישיר לנושא התביעות, שירות, גבייה אל מול כל חברות הביטוח, אצל סוכן אחד במקום אחד. כשאני צריכה משהו, אני רק שולחת אס-אמס, תוך כמה דקות חוזרים אליי. אם אני צריכה פגישה אותו יום, יום למחרת אני נפגשת, לא שולחים אותי בין הנציגים. פעם היינו בחול. והיינו צריכים את השירות שלו. אני הייתי צריכה טיפול רפואי. שלחנו לו דעת וואטסאפ. אין לי מושג מה הייתה השעה, כי אנחנו היינו בקצה השני של העולם, היינו בארגנטינה. ברגע שהוא ראה את ההודעה, לא רק שהוא ענה, הוא טיפל, הוא הדריך. הכל היה מצוין, קיבלנו שירות מקסימלי. תוצאה סופית ברוב המקרים היא חיסכון כספי מובטח מהיום הראשון. חסך לי ב... 5-6 שנים האחרונות שאני אצלו הרבה מאוד כסף. כל פעם הכפילויות, והסוכן ההוא מתקשר, מתחיל לספר לך על המבצע הזה, ואחרי חצי שנה אתה משלם כפול. זה כל פעם, כל השטויות האלה וכל הצווים שאתה מקבל מכל הסוכנים. בא מתקשר, אלעד כמה, תודה רבה, זה מתאים לי. זהו, ממשיך עם זה כל הזמן, בלי משחקים, בלי פתאום המחירים משתנים, מתחלפים, עולים, יורדים.